טוב, יאללה, מי רוצה מחבואים? יאללה, מה אכפת לי? רגע, חכו גם לי, אני גם רוצה. יואו, גם אני רוצה. יאללה, גם אני באה. טוב, אז אני הסופרת. 1. איזה טעימה הוגה. שיט, אין לי מחבוא. 2. נראה לי זה אחלה מחבוא. 3. אני אלך לשם, עדיף. 4. נו ילדה, תסתיר אותי בחייאת. 5. אני אתחבא מאחורי היד. 6. אני אלך לשיחים, זה מחבוא טוב. 7. אני אתחבא בתוך הסקית, ככה בחיים לא יעלו עליי. 8. אוי, אין לי מחבוא. וואי, כדאי שאני אלך לשם, זה הרבה יותר טוב. 9. מה יקרה ב9? אין לי מחבוא. 10, סיימתי לסבור, אני יוצאת לחפש. מה, יקרה הזימה? זה היה מהיר. אני מקווה שהיא לא תתפוס אותי, פליז. נו, שקירה. נו באמת, היא תפסה אותי. סבסה? לאחר ששקירה מצאה את כולם. יש, ניצחתי, אני מלכה.